שלום, יש לי את הכבוד לראיין היום את סגן מנהל סניף איחוד הצלה בחוף הכרמל, צ'ארלס הורוביץ, תושב חוף הכרמל, ולעמוד קצת על מעט מפועלו הרב של המתנדב המדהים הזה, שתורם כל כך הרבה לקהילת חוף הכרמל, ובעיקר באיחוד הצלה. צ'ארלס, לפני שנצלול פנימה לעומק יותר, אולי תוכל לספר לנו מעט על הארגון הזה שנקרא איחוד הצלה. טוב, איחוד הצלה זה ארגון שמספק שירותי רפואת חירום בחינם. הרעיון זה להגיע למטופלים ולהעניק להם טיפול לפני שהאמבולנס מגיע. כיום יש בסביבות 6,500 מתנדבים, שזה חובשים, פרמדיקים ורופאים, והארגון מחולק לסניפים, שכל סניף מעניק את השירותים למתנדבים שלו. ספציפי סניף חוף הכרמל הוא בין 10, נראה לי 11, ויש לנו 45 כוננים. כדי להתנדב בארגון, או שאתה כבר רופא או אחות או פרמדיק, אבל רוב המתנדבים שלנו עושים קורס של כ-200 שעות, קורס חובשים, אחרי זה עושים סטאז' של 70 מקרים, ואז מקבלים תיק חובש, שיש בו כל הציוד שיש באמבולנס לבן רגיל, חוץ ממיטה. מה שיפה בקורס הזה, זה שאתה לוקח אנשים, שרוב האנשים אין להם שום רקע ברפואה או במדע, ובסיום הקורס, מה שמאוד הפתיע אותי, זה שאם אתה חס וחלילה במצב שאתה צריך רפואה חירום דחוף, עדיף שיהיה אחד מהכוננים שלנו מאשר רופא, לא רופא מיון, אבל כמעט כל רופא אחרת, כי אנחנו לומדים דברים מאוד ספציפיים למצבים כאלה. איך אנחנו מקבלים, איך אנחנו יוצאים לקריאות? יש כמה דרכים. קודם כל, יש לנו מכשיר קשר מסוג רגר שמקפיץ אותנו. יש לנו גם אפליקציות בטלפון, וגם אפשר להתקשר אלינו בטלפון, או מהמוקד, או למשל, אני גר במושב עופר, רוב האנשים פה יודעים שאני חובש, אז שצריכים אותי הם פשוט מתקשרים אליי. מה המספר של איחוד הצלה, אם כבר הזכרת את ההתקשרות? 1221, בלי כוכבית. יפה. מה המשמעות של להיות חובש ביישוב כפרי קטן? זה די מורכב. אתה מטפל באנשים שאתה רואה אותם יום יום, ואנשים שאתה מכיר 30, 40 שנה. אתה נכנס לבתים שלהם, לפעמים במצבים לא פשוטים, חוץ מהקטע הרפואי, אבל יש גם מקרים של אלימות במשפחה, סמים, ואתה רואה גם אנשים שהם הכי חלשים, ולפעמים ביום הכי גרוע של החיים שלהם. אז אתה צריך להיות מאוד רגיש, ולהיות מאוד דיסקרטי, כי אם אתה לא דיסקרטי, אז פשוט לא יקפיצו אותך.
יתרון גדול, לפי דעתי, זה שמישהו נגיד עם כאבים בחזה, מזמין אמבולנס, ואני מגיע והם מכירים אותי, אז זה עושה להם טוב, הם ממש בלחץ, ואני נכנס עם הווסט, והם ככה מכירים אותי, ובמבחינת פיזיולוגית, אתה יכול למדוד את לחץ דם שלהם שאני מגיע, ואחרי 5 דקות, והרבה פעמים זה ממש ירד. אז זה, כאילו, אני חושב שזה ממש יתרון שאני נמצא פה, והפידבק שאני מקבל מאנשי המושב זה מאוד חיובי. כלומר, הזכרת את הנושא של היכרות אישית, מה לגבי זמינות?